גדי שוסטר, בטכניון. גדי הוא כרגע Executive Vice President for Academic Affairs בטכניון. ואני רוצה, במקום לתאר את העבר המפואר של גדי באוניברסיטה, אני רוצה לתאר יותר את כמה גדי הוא הפרטנר חשוב של ביוברוד. אני הכרתי את גדי לפני מספר שנים שביקרתי בארץ כדי להתקשר עם האקדמיה, וישבנו ודיברנו, ומאז הטכניון בראשות גדי תומך בארגון ביוברוד ועוזר לנו לארגן את כל הפעילויות שאנחנו עושים. בנוסף לכך, גדי לקח את זה צעד אחד נוסף קדימה, ובמהלך השנה האחרונה, אני חושב, הטכניון גם עוזר למדענים שרוצים להתראיין בטכניון, קבלת משרה במימון הנסיעה לארץ, וכרגע הטכניון הוא הארגון היחידי בארץ שעושה את זה, ואנחנו מקווים שיהיו עוד מוסדות אקדמיים שיעשו את זה. אז בלי הקדמה נוספת, אני מאוד מאוד שמח להציג את גדי. אוקיי, אז תודה רבה גיל, ואני שמח להיפגש איתכם הערב, גם אם זה דרך המחשב, ולתאר לכם את הטכניון ואת תהליך הקבלה, ולתאר לכם עד כמה אנחנו רוצים לקלוט אתכם, ומדענים טובים בטכניון, ובזה תלוי בעצם עתיד הטכניון. בנוסף לכך, מי שמכם באזור בוסטון, אז אני אהיה בסוף ינואר שם, ביריד האירופאי, וגם נארגן פגישות של ביוברוד, ובהמשך השנה אני אגיע גם למערב ארצות הברית, כפי שעשיתי לפני שנה. אז אנחנו רואים את הטכניון, את בניין מדעי המחשב, ומצד ימין את הנדסה האזרחית, ועל רקע העיר חיפה. הטכניון הוא האוניברסיטה הטכנולוגית לישראל, אבל בעצם המישן היום של הטכניון הוא להיות אוניברסיטת מחקר מצוינת. בנוסף לכך, חוץ מציינות במחקר, אנחנו גם, הטכניון אחראי במרכאות, או אפילו לא במרכאות, על אספקת המהנדסים להייטק של מדינת ישראל, נדבר על זה בהמשך, וזאת משימה חשובה מאוד. הוא אחראי על הכשרת המורים במכללות, וכמובן הסטודנטים והמהנדסים. אבל הדבר הכי חשוב לנו זה הצטיינות במחקר. איך אני מעביר את השקפים? אני עושה את זה בעצמי או... תודה. אז אני אומר כל פעם. אז הטכניון, זה הטכניון וכמה מילים על המיקום של הטכניון, הוויז'ן, ומיד אחרי זה נעבור לתהליך הריקרוטינג, ומי אנחנו רוצים, באיזה רמת הצטיינות ואיך אנחנו מקבלים אנשים לטכניון. אז השקופית הבאה מראה לכם בעצם את הוויז'ן של הטכניון, או לפני זה התיאור של הטכניון. יש לו 18 מחלקות שנקראות פקולטות, כל מחלקה בטכניון בעצם נקראת פקולטה ועובדת ישר מול ההנהלה. בערך 13,000 סטודנטים, קצת פחות, קצת יותר, 540 חברי סגל, אם לא לוקחים בחשבון את הרופאים, שחלקם הגדול עוד כ-200 הם חברי סגל, ואתם רואים את יתר הנתונים. השקופית הבאה מראה לכם את נקרא לזה ההשתפרות של המיקום של הטכניון לפי מדד מסוים, כאשר כרגע הוא לפי מדד טיימס במקום 78, אבל כמו שאתם יודעים כל אוניברסיטה בוחרת לעצמה את המדד, ואנחנו רוצים כמובן לטפס למעלה.
את רואה אותו? כן. בסדר, תעביר איתי, או אם נמשיך. אוקיי, סליחה על התקלה, ואנחנו ממשיכים. אז אם תעביר את סיגל כמה שקפים קדימה, זה לא אחד אחורה. הטכניון הגדיר את עצמו כאוניברסיטה מחקרית, כמו שאמרתי בעיקר, ומטרתו להיות בין העשר הראשונות בעולם. אז אנחנו עדיין לא שם, שימו לב גם שלא אומרים מתי, אבל לפחות בשני מדדים הטכניון כן נמצא שם, והוא מורך מאוד ברמת האוניברסיטאות בעולם. אני אספר מאוד בקצרה על שניים, אחד מהם זה סקר ש-MIT עשתה, לקראת זה שהיא מקימה מכון מחקר ליד רוסיה, כמו שהטכניון מקים בצין ובניו יורק, ובשקופית הבאה יש מסופר על זה, ובשקופית אחרי זה אתם יכולים לראות במשאל של MIT איך דורגו אוניברסיטאות טכנולוגיות ששינו את הכלכלה בארצם. אז MIT הראשונה, כמובן, היא שילמה בעד הסקר, והטכניון במקום שישי, אחרי סטנפורד, קיימברידג', אימפריאל קולג' ואוקספורד, ולפני אחרות. וכאשר נשאלו באותו סקר איזו אוניברסיטה טכנולוגית היא נמצאת בצ'אלנג' באזורים קשים יותר, להפתעתנו דורג הטכניון במקום ראשון. המקום השני שהטכניון מדורג מאוד גבוה הוא בסקר שנעשה על אנשי חברות שמנהלים יותר מ-100 מיליון דולר כל שנה. שם הטכניון נמצא במקום רביעי בעולם, אז לפחות בשני המדדים האלו מקום ראשון, מקום בין העשרה הראשונים. פה אתם רואים מאמר מהשנה האחרונה בניו יורק טיימס, שמגדיר את התרומה הגדולה של הטכניון למדינת ישראל. אז מה קורה בטכניון? אנחנו רוצים להיות אוניברסיטה יותר ויותר מחקרית טובה, ובשביל זה, שקופית הבאה, אנחנו צריכים את החברי סגל הכי טובים שיש, את הנראות, אנחנו צריכים תרבות של מצוינות, וכמובן את הכסף שצריך לעשות את זה. ואני רוצה לספר לכם שהמישן העיקרי היום של הטכניון הוא קליטת חברי סגל מצוינים. אנחנו תכף נדבר על זה, אנחנו קולטים כל שנה 30 חברי סגל חדשים על 540 שקיימים, פלוס הרופאים, כך שכל 4-5 שנים הטכניון בעצם משנה את חמישית מחברי הסגל שלו. אתם שומעים אותי? אוקיי, נמשיך. שקופית הבאה מראה לכם את המישן לזה. ואתם רואים שמ-2006 עד 2010 ירד מספר חברי הסגל, כזה הסוף של העשור האבוד, מה שנקרא, של הקיצוץ הגדול, ומאז התחילה קליטה גדולה מאוד של חברי סגל. אתם רואים מספר 601 כזה כולל רופאים, אבל למעשה יש לנו היום 540 שהם לא רופאים. וכדי להגיע למספר 600 בשנת 2020, אנחנו צריכים לקלוט כל שנה 30 חברי סגל, וזה המאמץ העיקרי שלנו. הטכניון משקיע 20 מיליון דולר בקליטת חברי הסגל האלו, לא כולם ניסיונאים, אז תחשבו כמה זה, בערך מחצתם ניסיונאים,
ו-50 מיליון דולר הם מחשבים גם מזכורות, תנאים וכל הדברים, שזה התקציב השוטף של הטכניון. והשקופית הבאה מתארת לכם את זה, אנחנו קולטים כ-30 חברי סגל כל שנה, מבלי לוותר על האיכות. אז הדרך לעשות את זה זה לחפש כל מי שיכול להגיע ולהיות חבר סגל בטכניון, לא לפספס אותו ולהביא אותו, והדרך השנייה היא לקחת יותר מה שאנחנו קוראים פוטנציאל, יותר חברי סגל שירשימו מאוד בביקור, שאנחנו מתרשמים שהם יהיו מאוד טובים, לקחת, לתת להם את ההזדמנות, אבל מצד שני זה בא עם הקשחה קצת יותר גדולה של תהליך הקביעות, שאני אתאר אותו, כמי שלא הצליח, אנחנו לא יכולים להשאיר אותו. מה אנחנו עושים בקליטה? אז כמו שאמרתי, חיפוש וחפירה והפיכת כל אבן כדי למצוא אתכם ולהביא אתכם אלינו, הצעות ברמה גבוהה מאוד כדי להתחרות באוניברסיטאות גם בחו"ל ובארץ. לפעמים אנחנו קולטים גם מדענים, או כמעט כל שנה אנחנו קולטים אחד או שניים שהם מדענים בכירים, והם יכולים להיקלט אצלנו ישר עם קביעות. אפשר להתחיל אצלנו בכל השנה, אנחנו, אין אצלנו דדליינס, אין אצלנו דברים, אנחנו עובדים סביב השנה בקבלה ובהתחלה. אנחנו מאוד גמישים במעבר, אנחנו מתחילים לבנות את המעבדה עוד לפני שמגיעים, אנחנו מגיעים לארצות הברית, וכפי שתראו בשקופית הבאה, אנחנו בנינו כפר שמיועד בקמפוס, שמיועד לחברי סגל חדשים, לגור שם בסחירות מאוד זולה. בעיקר משפחות עם ילדים, יש מעון בקמפוס, והמטרה היא שחברי הסגל יגורו בקמפוס, והשתלבו מהר מאוד ויוכלו ככה להתחיל ברגל לעבודה שלהם ולהתחרות או לעבוד ביחד בשורה הראשונה של העמיתים שלהם. מצד ימין למטה אתם רואים את התכנון לשני בניינים מאוד גדולים, שהבניין הימני, החצי העליון שלו, מיועד גם כן ל דירות לחברי סגל חדשים וגם לדוקטורט, במטרה לאפשר אנחנו עושים היום גם קליטה של משפחה, זאת אומרת אנחנו דואגים לבן בת הזוג כמידת יכולתנו למקום עבודה, ואנחנו מסתכלים על כל המעבר ומקום לילדים ואת כל ממש מעבר של משפחה. קצת מספרים, למי שמכם לא יודע, מה שאני מתאר פה זה נכון לכל... ראיתם, זה לא יפה לנו, נראה. יפה מאוד. בסדר, אתם איתי, כי יש איזה קולות אחרים ברקע. אז המשכורת של מי שמגיע אצלנו כאסיסטנט פרופסור בטכניון, היום הוא נקרא פרופסור משנה, לא מרצה בכיר, המשכורת היא הסך הכל הברוטו 22,000, מזה בערך 14,000 נטו. מי שניסיונאי או לא ניסיונאי ומקבל גרנטים, מקבל הזה 30% תוספת על כל המשכורת, כולל מרכיבי הפנסיה, כולל כל הדברים, אז לפי זה אתם יכולים לחשב מהי המשכורת. למצטיינים, לחברי סגל שאנחנו קולטים מצטיינים, אנחנו מציעים קתדרה או מעניקים קתדרה לצעירים, שאתם רואים למטה שהיא מכילה קודם כל קתדרה
לאקדמיק צ'ר לציבי, $5,000 למחקר כל שנה, 25% תוספת במשכורת. זאת אומרת שמי שמקבל את המשכורת שראיתם למעלה, פלוס 30% על גרנטים, פלוס ה-25% האלו, מתחיל כבר ממשכורת לא רעה, ו-$500 לחודש עזרה בשכר דירה, בנוסף לסל הקליטה שתכף אני אדבר עליו. יש אצלנו שתי עזרות, רגע תחזרי אחת אחורה, אתם רואים במרכז השקופית, יש לנו מענק מעבר, שהוא בעצם החזר הוצאות המעבר, כרטיסי טיסה, כל ההוצאות שקשורות למעבר, העברת הציוד וכולי, כל זה נכנס תחת מענק המעבר, על זה כמו כל דבר בארץ משלמים מס, אבל בעצם אתם מקבלים החזר חוץ מהמס שמשלמים על זה כמו על כל דבר. חוץ מזה יש אצלנו סל קליטה שהוא בין 250 אלף ל-300 אלף שח, שהוא מיועד לכל ההוצאות, שכר הדירה, המעון לילדים, קניית המכונית, השכר לעורך דין עם קונים דירה, כל ההוצאות האלו אפשר להוציא אותם מסל הקליטה. הסל הקליטה הופך במשך השנים למענק. תוך 12 שנים כל שנה חלק ממנו הופך למענק, כך שבסופו של דבר, אחרי 12 שנה הוא כולו הופך למענק, וזה האזרח הבסיסית שהטכניון נותן למקלטים. כמובן שאם יש בעיות מיוחדות, אם בן אדם מגיע בדרגה יותר גבוהה, על זה אפשר לבנות עוד דברים, בהתאם לתחרות, להצטיינות ואת כל הדברים האחרים. אבל זהו סל הקליטה הבסיסי שלנו. צריך, אי אפשר לא לדבר על בטכניון על המעבדות שאתם מקבלים ועל הסטודנטים. אז גם היה פעם קשור לטכניון, מכיר את הסטודנטים המצוינים, מדעי המחשב, הנדסת חשמל, ביו-רפואה, ביולוגיה, פיזיקה, כימיה, אלו הסטודנטים מהטובים בארץ, וכמובן שרובם ממשיכים לתארים גבוהים, והם בעצם החומר שאפשר לעבוד איתו. בשקופית הבאה שמתי רק לסבר את האוזן, את העין, את ההתחלה, אז אתם רואים שהפסיכומטרי הממוצע של תלמידי הטכניון לעומת האוניברסיטאות אחרות הוא גבוה יותר. זה כמובן לא אומר שהם מצטיינים יותר כתלמידי מחקר, אבל זה קורה, והטכניון מציע תלמידים נהדרים לתארים גבוהים. מעבדות, כל ניסיוני שמגיע, את יכולה להישאר על הקודם או את יכולה להישאר על השקופית הזאת, כל ניסיונאי שמגיע מקבל מעבדה לפי צרכיו שהיא חדשה לגמרי, זאת אומרת או שהיא בבניין חדש או שהיא עברה שיפוץ בדיוק תוך תכנון איתו עם כל הצרכים שלו או שלה, והמטרה היא לתת מעבדה שתתאים ותהיה ויפה ומודרנית לפי כל המעבדות במקומות הכי טובים שאתם רואים באוניברסיטאות שאתם נמצאים. מענק הסט-אפ נקבע לפי הצורך כל אחד ואחת. ניסיונאי בכימיה, ביולוגיה, ביוכימיה, פיזיקה, המענק הזה יכול להסתובב סביב $700,000, שוב פעם לפי הצרכים שלו,
וגם לעלות יותר כמובן, 700 אלף דולר זה בדרך כלל הציוד הבסיסי, ואם צריך מיקרוסקופ מיוחד, מכשיר מיוחד, זה יינתן בנוסף, ויש כמובן משחק, או החבר סגל החדש יכול לשחק עם זה, ולקנות את הדברים הטובים. Yes, I'm listening to the
המיקרופון עובד כבר? אבל תמונה? אני לא רואה. בסדר, את יכולה לקדם אותי לשקופית של הנובל? הנה זה. אבל את רואה את התמונה? turn on מה? אוקיי. שלום לכולם, אנחנו, יש לנו קצת בעיות טכניות עם האינטרנט אצל גדי, אנחנו מנסים לפתור את זה ואני מקווה שתוך דקה או שתיים נפתור את הבעיות, אז מצטערים על התקלה, תעזרו בסבלנות, תודה.
סיגל? כן, כי אני עברתי למיקרופון, הוא משום... טוב, בואי נמשיך עם מיקרופון, אני אחר כך. אוקיי. אני מאוד מצטער על התקלות, אני מדבר מהבית, ובזק החליפו לי את הראוטר לפני שבוע, וזאת התוצאה כנראה. אוקיי, אז היינו בתיאור המעבדה, שכל אחד שהוא קשור למדעי החיים, או לניסיונות עם מדעי החיים, מקבל חצי מנהל מעבדה. הגענו להוראה. מלמדים בטכניון, וזה תענוג ללמד, אלו סטודנטים נהדרים, ואלו סטודנטים נהדרים, ואנחנו אבל דואגים שההוראה לא תפגע במחקר. אז בסמסטר הראשון, בדרך כלל בשנה הראשונה, לא מלמדים, כמעט לא מלמדים, ואחר כך מלמדים בין 2-3 קורסים, קורס אחד, undergraduate, גדול, לוקח זמן, טקסטבוק, 100-200 סטודנטים עם תרגול, וקורס אחר זה קורס של תלמידי דוקטורנטים, 10-15, חלק גדול מהם זה התלמידים שלכם, קוראים מאמרים, מנתחים, קורס כזה. אנחנו מאוד דואגים שההוראה לא תפגע באיכות המחקר, אבל היא חלק בלתי נפרד מהטכניון. אז הטכניון מאוד התפתח, הוא מאוד גאה בנובלים שלו, ותיארתי לכם את את המאמץ הרב מאוד לקליטת חברי סגל. איך אנחנו מקבלים חברי סגל? אז הפנייה לטכניון היא לכל אורך השנה, אין דדליין, הפנייה היא לדיקנים שהם ראשי המחלקות, אבל אתם גם מוזמנים לפנות אליי, אני אדאג לזה, כל אחד נבדק, כל אחד ואחת נבדק הפנייה שלו, ואז הוא מוזמן, היא מוזמנת לביקור וראיון בטכניון, יום ביקור כזה כולל פגישה עם האנשים, להכיר מי שמכם עוד לא היה אף פעם, להזדמנות זאת יכיר את הטכניון, את הפקולטה, את חברי הסגל שלה, וייתן סמינר, בהרבה מאוד פקולטות אחרי הסמינר יש צ'וקטוק, או בלי מצגת, עונים על כל השאלות של חברי הסגל, מתארים תוכניות לעתיד, ואתם בעצם אורחים שלנו ביום הזה, אנחנו מכירים אתכם יותר טוב ואתם אותנו. מי שמכם נמצא בשנה הראשונה לפוסט, עוד לא מוכן לבוא לג'וב אינטרוויו כזה, אבל מגיע לארץ, תמיד מוזמן לקשר, ואנחנו נשמח לארח אתכם בטכניון, כדי שתכירו, ואנחנו כבר נכיר אתכם. כמו שאמרתי, ההוצאות שלכם, כמו שגיל אמר בהתחלה, ההוצאות שלכם בביקור הזה, הם עלינו, ואנחנו לא מעצצים להטיס אתכם אפילו מספר פעמים לארץ, במיוחד גם אחרי זה כדי לבנות את המעבדה ולהכין את כל ה...
שלום לכולם, אנחנו מנסים להעביר את גדי דרכי, אז בואו נראה אם אתם שומעים. גדי, אתה יכול לנסות לדבר רגע? כן, אז אתה שומע אותי? אני בטוח שומע אותך, אבל בואו נראה עם אחרים. אייל, אם אתה שומע אותי, תגיד לי בסקייפ. סיגל, אתם שומעים את גדי? שומעים אותי עד 2-3 ביום. כן, כן, הם שומעים אותך, אתה יכול להמשיך. בסדר. שוב אני מתנצל על התקלות, לא תכננתי את זה כשהחלפנו פה את הראוטר, כי אני מדבר מהבית, ומה שאמרתי, החלפנו את הראוטר. אז היינו בתיאור הרעיון, דרך אגב, זה פורסם כתוב בביו הברוב לפני כמה חודשים, את כל שלבי הקבלה בטכניון. אז לאחר הרעיון הזה, מגיעים לכם שרוצים אתכם כחברי סגל. אני מקווה ששמעתם, אני חוזר שאם מספר פקולטות רוצות אתכם בשטחים דומים, אז אתם בוחרים מתהיה פקולטה חדשית שאליה תשתייכו, ואפשר להשתייך גם לפקולטות אחרות. בטכניון יש גם מזמים או כמה מפעלים אינטרדיסציפלינריים באנרגיה, בננוטכנולוגיה, במדעי ההנדסה והמחשבים ובאוטונומיה, מערכות אוטונומיות, ואפשר להשתייך אליהם גם ולקבל תלמידים משם וכופים וכספי מחקר ושיתופי פעולה. ברגע שמודיעים לכם בעצם הפקולטות שרוצים אתכם, הם נפתחים כמה ערוצים. אחד שעוד יכול להיפתח לפני זה, זה קביעת תקציב ההתקיידות שלכם, וקביעת המעבדה והתחלת השיפוך שלה, כדי שתהיה מוכנה למתי שתגיעו. והליך המינוי האקדמי שאני ממונה עליו, שלוקח מהר מאוד, בדרך כלל 10 ימים, ויש מינוי אקדמי, ואז הוא מועבר אליכם. הטכניון לא נותן דדליין, להבדיל ממקומות אחרים. אתם תקחו את הדף, תחשבו, תדברו עם מקומות אחרים, ותחתמו ותבואו לטכניון כאשר אתם תבחרו. אנחנו לא רוצים לתחום אנשים ולחוץ אנשים בדדליין. בזמן הזה גם אתם תקבעו איתנו מתי אתם רוצים להגיע. אני יכול להגיד תמיד, אפילו לא כמעט תמיד, זה נעשה בהתאם למתי שאתם רוצים להגיע. עם הילדים לפני הצו, או באביב, או מתי שאתם לא קובעים, אנחנו מסדרים את זה בהתאם לכם, ומנסים כמה שיותר לגמור עד אז להכין את המעבדה, ולמעשה מהשלב הזה אתם יכולים גם להתחיל לרכוש ציוד, אם צריך, ועוזרים לכם או מכינים לכם דירה בכפר המשתלמים, כפר חברי הסגל החדשים שראיתם קודם, ומקום לילדים במעון, אם אתם רוצים. לכל החבילה הזאת אנחנו דואגים. כאשר אתם מגיעים, אתם נכנסים להליך כמו כל חבר סגל אחר, המקלטים, והמטרה היא כמה שיותר מהר שתהיו במסלול ליצירת מחקר, וזה כולל כמובן כתיבת גרנטים, קבלת והרכבת צוות עבודה, סטודנטים, טכנאים, פוסט-דוקטורנטים, אנחנו מאוד מאוד עדים בטכניון, וכל הדברים האלה. כל שנה אנחנו עורכים חברי הסגל החדשים סדנת מנהיגות מדעית של יומיים, שבו ממש לומדים איך להתמודד עם הבעיות האלו, החל מאיך לבחור בעיה מדעית נכונה, ועד להרכיב את צוות המעבדה, לרעיין ולהחליט מה חשוב ומה לא.
ואז נכנסים להליך הרגיל בטכניון, שהוא כמו בכל אוניברסיטה ישראלית ואמריקאית, לאחר שש שנים ניגשים להליך עליית בדרגה וקביעות, מי שעוד מאוד מתקיים, אין את זה מתוזם, הוא יכול לגשת גם לפני התאריך הזה, אבל לא יותר מאוחר, תוך שש שנים צריך לגשת לתאריך. כמובן שאם יש לידה או דברים אחרים, מילואים ארוכים, הם מקבלים מערכות. בדרך כלל, או היום כמעט תמיד עולים אצלנו מהדרגה הבסיסית, שהיא היום פרופסור משנה נקראת אצלנו, באוניברסיטאות אחרות זה עדיין נקרא מרצה בכיר. עם הקביעות מקבלים פרופסור חבר, ולאחר חמש שנים נוספות, בדרך כלל אין אצלנו תזם, אבל מי שבסדר יעלה לדרגת פרופסור מלא, כך שכמו בכל אוניברסיטה טובה, בין 10 ל-15 שנה מתהליך הקליטה, מגיעים לדרגה הגבוהה של פרופסור מן המניין. המדדים לקביעות הם כמו ברוב האוניברסיטאות הטובות בארץ היום, ודרך אגב הם מפורסמים באתר הטכניון, וכל אחד יכול להיכנס ולראות בדיוק קצת נמדד את איכותו של חבר סגל או חברת סגל בטכניון. מהם המדדים, עד כמה מי חשוב יותר, מחקר, הוראה, אזרחות, תופים, מכתבי המלצה, כל הדברים האלו היום נוכחים באתר הטכניון, ואתם יכולים לראות ולהתרשם, בוודאי כשתהיו חברי סגל זה חשוב מאוד שאתם יודעים בדיוק באופן שקוף איך אתם. גדי, אתה יכול להגביר טיפה את הקול? אנשים טוענים שקשה להם לשמוע אותך? בסדר, אני צריך לחזור על קטע או אפשר לא, תמשיך, אבל רק קטע נעשה. בסדר. הטכניון קולט בכל הפקולטות שלו, חוץ ממדעי המחשב שיש לנו קצת הגבלה, יש המון מועמדים מצוינים ויש מספר מוגבל שאנחנו יכולים לקלוט, ביתר הפקולטות יש לנו תקנים, ואנחנו לעולם לא נגיד לא לבן אדם מצוין בגלל שהתקנים מדעים או משהו כזה. אנחנו נקלוט בכל יתר הפקולטות כל בן אדם מצוין שמגיע. אנחנו חסר לנו, ואנחנו מאוד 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 מעוניינים לקלוט בהנדסות, הנדסת אווירונאוטיקה, הנדסת מכונות, הנדסה אזרחית, חסר לנו המון אנשים, וארכיטקטורה חסר לנו המון אנשים, והנדסת תעשייה וניהול. כך שכל מי שנמצא בשטח הזה, הטכניון מאוד מאוד צריך חברי סגל בתחומים האלו, וממש כדי למלא את השורות. יש לנו הרבה חברי סגל והנדסות שפורשים לגמלאות בשנים הקרובות, ואנחנו תמהים לקבל במקומם אנשים בשטחים האלו, בעיקר בהנדסות. שכחתי לציין הנדסת חשמל, כמובן גם הנדסת חשמל. כל ההנדסות האלו אנחנו כמהים לקלוט חברי סגל. אני חושב שתיארתי לכם את רוב הדברים, אני אשמח אולי לקבל שאלות בשלב הזה. גיל, אתה תראה את השאלות. כן. אם יש לכם שאלות, בבקשה תדפיסו אותם בצ'אט, ואני אעשה את הקומוניקיישן לגדי. גדי, אולי בינתיים עד שיהיו השאלות, אני אשאל אותך שאלה. אתה יכול לתת לנו קצת מידע לגבי
כמה אנשים אתם מתכוננים לקלוט בשנה הקרובה, כמה קלטתם בשנה הקודמת, כדי, ובאיזה סכומים? כן, אז המישן שלנו הוא לקלוט 30 חברי סגל, זה המון, המון בשביל אוניברסיטה בגודל שלנו. התחומים הם כל התחומים, בעיקר ההנדסות. וחוץ ממדעי המחשב, ששם יש לנו הרבה מועמדים, ובערך שני תקנים כל שנה במדעי המחשב עצמה. בכל יתר הפקולטות אנחנו קולטים כל חבר סגל טוב או כל מועמד טוב שעומד בקריטריונים. אין לנו הגבלה של תקנים, יש לנו חוסר עצום בלמלא את השורות. כן, השאלה היא יותר, אני חושב שרוב המאזינים שלנו כרגע הם ביולוגים, אז למישהו עם PhD בביולוגיה או MD, כמה נגיד קלטתם בשנה הקודמת, פחות או יותר? בשנה הקודמת קלטנו שניים ברפואה, אחת בביולוגיה, שניים בביוטכנולוגיה, כל פעם אני אומר השם של פקולטה, ושלושה בביו-רפואה. וכמה הגענו? שבעה, שמונה. אוקיי. זה סדר הקליטה כל שנה במדעי החיים. קלטנו גם שני אנשים שהם נוגעים למדעי החיים, להנדסת מכונות, שהם כמעט הם עובדים גם בביולוגיה. כאשר הטכניון היום הוא לגמרי אינטרדיסציפלינרי, ובמדעי החיים אנחנו נשמח לקלוט בין 10 אפילו ל-14 איש כל שנה. אוקיי. יש היום ביולוגי, מדעי החיים, חוץ, הפקולטות היסודיות, זה ביולוגיה, רפואה, ביוטכנולוגיה וביורפואה. יש היום ביולוגים גם בפיזיקה, בהנדסת מכונות, בהנדסת חשמל. כך שמדעי החיים יש בכל הקמפוס. ומדעי המחשב, כמובן, ביו-אינפורמטיקה. אוקיי. יוני מפילדלפיה שואל, מה הקריטריה, המינימל קריטריה לשלוח אפליקיישן? האם צריך מאמר אחד, שניים, איזה סוג וכדומה? זה קשה מאוד להגיד את זה. למי שיש תיק תרתומים טוב, אז שלא יחכה, כמובן. מי שחושב שיש לו תוכנית והוא מוכן, אפילו אם אין לו עוד תיק מאמרים מצוין, גם מהסוף, שיתנה, מה שיגידו לו, תפנה כשיהיה לך מאמר יותר טוב, אבל כמו שאמרתי קודם, אנחנו מקבלים גם מועמדים שאנחנו קוראים להם פוטנציאלים. זאת אומרת, לא צריך לפרסם ב-Nature Science כדי להתקבל לטכניון, זה לא מפריע כמובן, אבל לא צריך את זה. מי שמגיע ורוב המקלטים שלנו כמובן הם לא כאלה, מי שמגיע עם תרטום בסדר ומציג עבודה מאוד יפה ובתפיסות משכנע שהוא יודע בדיוק לאן הוא הולך, יש לו מערכת מחקר טובה ומשכנע שהוא יפה את זה טוב, אנחנו נקבל את זה לתכניון. כך שתנו לנו לשפוט ומקסימום תקבלו תשובה של בואו עוד שנה, תגישו עוד שנה או תבקרו בהתאמות אחרת. אין לי תשובה חד משמעית. אוקיי. לא שצריך משהו מספרי, כל הערכת האיכות אצלנו לא נעשית אחרת מספרית. אוקיי, יש שאלה נוספת של רענן מבוסטון שהוא שואל, האם יש קריטריה שונה למישהו שיש לו PhD או לרופא לפקולטה לרפואה אצלכם? לא. בפקולטה לרפואה יש רופאים שמתקבלים לבית חולים, זה לא שייך אלינו. מי שמתקבל כחוקר, זה בכלל לא משנה אם יש לו רק PhD, יש לו MD PhD או רק MD, מה שמשנה זה מה הוא עשה מבחינה מחקרית ואיך הוא ומה הוא הולך לעשות מבחינת כחוקר. בפירוש לא.
ואפליקציה לבית ספר לרפואה ולטכניון דה פקטו היא אותה אפליקציה, או שצריך לשלוח שני אפליקציות שונות? לא, זה אותו הדבר. הריקרוטמנט בטכניון מתחיל דרך הפקולטה. הפקולטה לרפואה, בית ספר לרפואה, היא פקולטה כמו כל פקולטה אחרת. אז לרוב ביולוגים ישלחו את התיק, אם הם ביולוגים קלאסיים נקרא להם, לרפואה ולביולוגיה. אני, בתור הסגן הנשיא שממונה על כל העניין, אשמח לעזור. זאת אומרת, אם יש לכם שאלות, שילחו אליי את הסיבי קודם, ואני אכוון אתכם. אני יודע שהפקולטות יקבלו את זה. אבל הקליטה היא דרך הפקולטות. אוקיי. שאלה נוספת שיש לי זה לגבי, אני יודע שיש פה הרבה זוגות ששניהם מדענים. האם אתם עוזרים, נגיד קיבלתם את את הבעל והאישה מחפשת משרה, אם אתם עוד תעזרו לה למצוא, או ההפך, האם קיבלתם את האישה והבעל מחפש משרה, האם יש לכם איזשהו עזרה בנושא? מאוד, מאוד. אני, אולי זה היה קטע שלא שמעו קצת. אנחנו היום קולטים משפחה כחבילה. זאת אומרת, אחד מבני הזוג שמגיע כחבר סגל, השני או השנייה, או שגם הוא חבר סגל, או שאנחנו עוזרים כמה שיותר למצוא מקום עבודה. אם זה בטכניון, היום טיפלתי במישהי שהתפתנית, שהיא אשתו של חבר סגל, אנחנו סידרנו תקנים לרופאים בבתי חולים בחיפה או ברמב״ם, שהם בני בנות זוג של חברי סגל, כי יש לנו השפעה גדולה ברמב״ם ובבתי חולים אחרים, ואנחנו מנסים לעזור כמה שיותר. משפחה, אני אומר, כי אנחנו גם עוזרים בבתי ספר, במקום לילדים ובפעוטונים. אז אנחנו לפעמים בן זוג או בת זוג אחד לא רוצים עזרה של חבר סגל, אבל רוצים לעבוד כמנהל מעבדה, מנהל מרכז מחקר, כל מיני עבודות כאלו, ואנחנו בהחלט עושים את זה. חברת סגל שהגיעה לביולוגיה לפני שנה, בעלה הקבנו לו תפקיד או כמנהל מרכז חישובים וכימיה. אז אנחנו בצירוש לוקחים את זה על עצמנו, כי זה הרבה פעמים קובע אם בן או בת הזוג יבוא. לזוג ששניהם רוצים להיות חברי סגל, מאוד כדאי בטכניון, כי הם יכולים להיות בשתי פקולטות נפרדות, שזה עדיף, אבל במדעי החיים, למשל אחד, או אחת יכולים להיות בביולוגיה ואחת ברפואה. יש אצלנו לא מעט זוגות. יפה מאוד. יש שתי שאלות של המעשה, שאלה אחת של אייל מבוסטון ואיילת מקלטק, שהם שואלים האם אתה יכול להעריך כמה זמן לוקח מרגע הגשת הבקשה ועד לקבלת ההצעה להצטרף. אנחנו עובדים היום מהר מאוד, מהר מאוד. בדרך כלל אנחנו מבקשים, אם, וזה מפורט בתהליך הזה, בביו הברוס שכתבנו, אנחנו מבקשים שאם הבקשה תיתנו שמות, או אתם תיתנו בעצמכם כבר, שלושה מכתבים משפחתיים, מדריך הדוקטורט, מדריך הפוסט ועוד מישהו. אנחנו מוסיפים על זה שני מכתבים נוספים, ובדרך כלל זה מספיק. אנחנו לא עושים הרבה מאוד מכתבים כדי לא לעכב את התהליך. מצד שני, אנחנו לא מספרים את הדרך. הטכניון הולך לפי הסדר ואוסף את המכתבים. אבל אם אתם כבר הבאתם שלושה מכתבים, עוד שני מכתבים בדרך כלל זה שבוע, שבועיים, התהליך בטכניון, מהרגע שאתם ביקרתם, יכול להיות סיפור של פחות מחודש, שלושה שבועות. והוועדה המנהלת של הפקולטה, שהיא נוגע
מורכבת מכל הפרופסורים שלה, צריכה להתכנס ולהחליט ברוב של שני שליש שהיא שתי מועמדים, ואז אותי קולה לטכניון, למשרד שלי, תוך שבוע ועדת מינויים סנאטית שלי מתכנסת, ופלטיקי המועמדים תמיד יש עדיפות אצלנו, ואם היא מאשרת את זה, אז לוקח עוד יומיים שלושה לי ולמשנה הבכיר ולנשיא לחתום על המינוי, ואתם מקבלים אותו. כך שהתהליך כולו יכול להיות אצלנו סדר גודל של בוא נגיד חודש, ובדרך כלל הוא בין חודש לחודשיים. אוקיי. יש שאלה אחרונה, גדי, שיש לי, זה לגבי ההשתתפות בנסיעה לרעיון. אם אתה יכול קצת לפרט איך זה בדיוק מתקיים, בגלל שזה משהו כל כך יפה, ואנחנו כל כך חושבים שזה משהו שעוזר לפוסט, במיוחד שכולנו יודעים שהמשכורות של כרגע בפוסט-דוק הן כל כך נמוכות, אני חושב שזה יהיה מעניין אנשים שנוכחים כרגע לשמוע איך זה מתקיים, איך הם מקבלים, הם צריכים לקנות כרטיס, או אתם מזמינים להם את הכרטיס, וכדומה. באמת שחשבתי שזה קיים בכל האוניברסיטאות. אז כשסיפרו לי שלא, אז אמרתי, בואו נתאר לכם מה קורה אצלנו. מתואם ביקור, ואתם באים לביקור. וכמובן, כל ההוצאות בארץ, הנסיעה אצלנו, האירוח, הרבה פעמים אתם באים ליומיים, אז הלינה אצלנו, ארוחות הכל, אתם אורחים שלנו, ואתם מביאים את כרטיס הטיסה, וישאלו אתכם בפקולטה, הצוות המנהלי, מי שמטפל, מטפלת בזה, את מי אתם מבקרים. אם אתם מבקרים רק אותנו, אז אתם תתנו צילום של הכרטיס ותקבלו את הכסף חזרה. אם אתם מבקרים ארבעה מקומות, אז הטכניון משתתף ברבע מעלות הכרטיס שלכם. אם קיבלתם את $700 של ביו-אבורד, אז מצפים מכם שתספרו לנו ואנחנו ניתן את ההפרש. זה הנוהל, ואז דואגים ואתם מקבלים את ההחזר על הכרטיס הזה. או כל הצעה אחרת שהייתה לכם, לאחר שמגיעים, או גם לפני זה, אם רוצים במיוחד, אז אנחנו לא מעטיפים להעסיק אתכם פעם שנייה, פעם שלישית. קרה לא מעט שהתעסקנו גם את בן בת הזוג, כדי שתספרו בטכניון ותרשמו. מה שאנחנו חושבים שהשקעה בחבר סגל זה המון, גם ההחלטה שלכם להשתקע באוניברסיטה מסוימת היא מאוד גדולה, וגם אנחנו, כל חבר סגל, במיוחד אם הוא ציוני, עולה הקליטה שלו משהו כמו $2 מיליון, אז שום בעיה, ואנחנו חייבים להוסיף על זה את ההוצאות של הקליטה שלנו. מכובד, וזה לא בטל ב-60 לעומת ההוצאות שאנחנו מוציאים על חבר סגל. אז אני רוצה להוסיף, גדי, שזה כל הכבוד לכם, ואתם, כמה שאני יודע, הארגון היחידי, האוניברסיטה היחידה בארץ שעושה את זה באופן סיסטמטי. אני רוצה להוסיף לכולם, כמו שגדי אמר, ביו-אברוד נותן מלגה לנסיעה לרעיונות עבודה, שזה נותן up to $700. יכולים למצוא את כל ה-requirement באתר שלנו, ועד היום לא היה בן אדם אחד שלא קיבל את זה, אם הוא עמד בקריטריונים, זאת אומרת, באמת עשה את הרעיונות, ונפגש עם אנשי משרד הקליטה. שאלה אחרונה של אמיר מרקוביץ', הוא שואל, כמה מכתבי המלצה בדרך כלל צריך? שלב המועמדות, אז אני אומר עוד פעם, 3 מכתבים, אנחנו מבקשים שתביאו כבר איתכם, או שתיתנו לנו את השמות, ואנחנו קוראים להם המכתבים המשפחתיים, ומנחה הדוקטורט, מנחה הפוסט ועוד מישהו, ובדרך כלל יש מכתבים מוכנים כאלו, או אתם דואגים שהם ישלחו לנו את זה, או
או אתם נותנים לנו את השמות ואנחנו פונים אליהם. אנחנו מוסיפים על זה עוד שני מכתבים, לפעמים יותר, אבל אנחנו לא רוצים לעכב את ההליך הריקרוטינג, ולכן אנחנו מוסיפים שני מכתבים שאנחנו עוצפים אותם מהר. אנחנו לא מעכב ריקרוטינג בחודש בגלל שמישהו לא ענה. ולכן הליך המכתבים בקבלת מועמד הוא פשוט הרבה יותר מאשר העלאות בדרגה. שלקביעות והעלאות בדרגה אנחנו עושים 10 מכתבים שלפחות חציים הוא מאנשים שלא קשורים בקונפליקט אוף אינטרס או לא היו בקשרי עבודה. אבל זה כשתגיעו לזה. בשלב המועמדות 5 מכתבים מהם 3 משפחתיים מספיקים לנו לחלוטין. טוב, אני רוצה להודות לגדי, אנחנו קצת חרגנו מהזמן בגלל הבעיות הטכניות. לא, זה בסדר גמור, אנחנו מאוד רוצים להודות לגדי, ואני רוצה עוד פעם להגיד שגדי יהיה בבוסטון בסוף ינואר, ואנחנו נשלח את הפרטים לאנשי בוסטון בקרוב, הוא יהיה בחוף המערבי מתישהו בקיץ, והרכזים של ביו-ברוד באזורים הרלוונטיים יודיעו לחברים, אז אנחנו מקווים מאוד שאתם תגיעו גם לפגישות בשטח. עוד פעם, אני רוצה מאוד להודות לגדי על זה שהוא תומך בארגון ביו-ברוד ועוזר לנו להחזיר אתכם לארץ. תודה רבה, ונקווה לפגוש אתכם שוב בוובינר הבא. תודה רבה, ולהתראות בטכניון. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, גדי. ביי.